כאן קודקוד. אנו יוצאים למבצע הפגיעה בחמאס על מנת להשיב את השקט לאזרחי ישראל. העם בגבכם, בחזית לכם מחבלי החמאס והג'יהאד. סומך עליכם, בטוח ביכולתכם, צאו להתקפה, בהצלחה, סוף. כותבת לך מכתב בדמעות געגועים, כותבת על אותו הלילה אהבות וכעסים, כותבת לך אהוב יקר מקירות חדרי הלב, שוכבת על אדמה קרוב מכילה את הכאב, כותבת לך על כוח, על החיוך שלא נכבה, ועל פניי הרוח ולמעלה השמש חמימה, ואיך נקטף לו עוד פרח בשדה המלחמה, עומדים שותקים, גם הירח בדממה, ואולי ימים יבואו וריחוק יהפוך קרבה, אהוב שלי אהוב יקר, אהוב שלי אהוב יקר, נוח בשלום על משכבך, הציפורים שבשמיים, העננים האפורים, ואנחנו מעליך עומדים ומצדיעים, זעקות הקשר ורעש הפיצוצים, ביניהם דמעות זולגות, ילדים על מדים בוכים, ואיך נקטף לו עוד פרח בשדה המלחמה, מלאכים עומדים שותקים, גם הירח בדממה, ואולי ימים יבואו וריחוק יהפוך קרבה, אהוב שלי אהוב יקר, אהוב שלי אהוב יקר, נוח בשלום על משכבך, ואיך נקטף לו עוד פרח בשדה המלחמה, מלאכים עומדים שותקים, גם הירח בדממה, ואולי ימים יבואו וריחוק יהפוך קרבה, אהוב שלי אהוב יקר, אהוב שלי אהוב יקר, נוח בשלום על משכבך, ואיך נקטף לו עוד פרח בשדה המלחמה, מלאכים עומדים שותקים, גם הירח בדממה,